מה שהם לומדים, כי החומר אולי כל כך משעמם. יש לי חיים עזריות, אני אפתח גן, ואבוא ילדים, אני אשב, אני אשתוק, אני פשוט אתן... אבל אז אני מתבזה הרביץ לזה, אני פגשתי מישהי, די מעניין. ומה יקרה הזמן? אני צריכה להתערב ולא צריכה איתו. זה מישהי באזור בית ינאי, די מבוגרת. יש לה גן מישוב, מאיזה גיל עד איזה גיל. והיא שיתפה איך היא בגן באים, אין חיתולים, אין כלום. היא נותנת להם הכל טבעי, הכי מהר הם לומדים להתאפק ולא בעצם לעשות פיפי וקקי, ממש, והכי טבעי. יש להם אוכל זמין, אז מתי שהם רעבים הם הולכים ואוכלים, הם יכולים לעשות מה שהם רוצים, והיא ממש מוצאת את הילדים ישנים מתחת לדברים, והכל באופן ממש טבעי. והיא עם השנים ראתה שהילדים שבשנים הראשונות שהם אצלה בגן, אחרי זה כל החיים הם אחרת לגמרי, עם ביטחון, ממש אחרת לגמרי. והקושי זה היה ההורים, לא הילדים. היא לא מתערבת, היא נוצר איזו אינטראקציה לא של אלימות בין ילדים. היא לא מתערבת בכלל, היא נותנת לדברים להיות, היא רק רואה שזה לא מסוכן להם, זה הכל. וכל ה... מהרגע שהם נכנסים, כל הסביבה היא במקום שאין שום דבר לא באמת יכול לקרות לילד. עכשיו היא מאפשרת להם להיות איך שהם רוצים, מה שהם רוצים, הכל. כן, מה זה לא אלינו? הילד אחד יכול לבוא לדפוק לאחר פטיש על הראש. אז אין פטיש. לא משנה, זה הסתובבה, לא משנה. אז מי שרואה, אז הוא עושה את האלימינציה, נכון? וגם... זה הקושי זה עם ההורים, כי אתה לא יכול להביא ילד מהבית שאינו כל הזמן בסטרס ולהביא אותו לגן כזה פשוט. אז אני לא יודע, אני ישבתי, פגשתי אותה בים בכלל, כי דיברנו על איזה נושא, והיא שיתפה שהיה לה סרטן בלבלם, אמרו לה לך תמותי. היא אמרה, בסדר, לא נראה לי. היא, בגלל שהיה לה ניסיון מאלומות, היא החליטה שהיא מפסיקה לאכול והתחילה רק לשתות מיצים בכל צבעי הקשת, והתחילה ללכת בים ולרכב על אופניים. וכשפגשנו אותה 7 שנים אחרי זה, הגוף שלה חזק והיא בריאה, ואז היא שיתפה על מה היא שנים עושה עם הגן, שהוא בצורה מגיל עד איזה גיל, אני לא זוכר את הפרטים, רק כשאני הקשבתי זה היה לי, כן, זה הכי טבעי, זה הכי, הכי בהרמוניה. והכי יפה זה, היא מאפשרת להם הכל, אז הם לומדים הכל באופן טבעי. אין שעה עכשיו הולכים לישון. ומישהו ישן מתחת לדובים ואחרים קופצים ועושים רעש, הוא מעולף שם בזה, ואחד אוכל כשעכשיו הוא רעב, וזה המצב הטבעי, כשרעבים אוכלים וכשעייפים ישנים. והיא שיתפה שממש זה הרמוניה מה שקורה שם, בקאוס לכאורה. והם הולכים על הקיר וצובעים ומה שבא להם, הכל בסדר. אני יכולה לראות את זה כרעיון שזה נהדר, בתור אימא, אני לא בטוחה שהייתי יכולה לחיות עם זה שילד שלי בדרך כלל, כאילו היו לי הרבה, בתוך כמובן, חוסר פתיחות, לא שום דבר אחר. לא חוסר פתיחות, חוסר חיבור למה טבעי. זה לא חוסר פתיחות. זה כבר לא מחוברים,
מה המצב הכי טבעי, איך חיים. לא מחוברים, כי אם תסתכלי, אם יוצאים החוצה, דבר ראשון שאנשים שמים, מה זה? משקפי שמש. זה נקרא לא להיות מחובר. זה שמים פילטר בינך לבין השמש. דבר שני עושים, לא הולכים יחפים על האדמה בכלל. ואנשים שחיים בתוך העיר, או במקום כמו ניו יורק, או... לא רואים אדמה. אין מקום, הם בכלל הולכים רק על מבודדים. זה אומר, אין להם שום חיבור אלקטרומגנטי לאדמה. אחרי זה, בכלל לא במגע עם צמחים, ואחרי זה אוכלים אוכל שהוא כבר לא טבעי, הכל בקופסאות, בתוך מיקרווייב, הכל מרחיק את האדם. ואז ההתנהגות גם היא הכל סופרפי שלה. מלאכותי. מלאכותי, בכלל לא מלא מסכות, מלא רעיונות, מלא פחדים. ואז הרבה רעיונות איך הדברים אמורים להיות. מכניסים, אתה צריך לראות בצורה כזאת, שבלונה כזאת, אתה נמדד לפי... אז הולכים בארץ ניחא, יש ים, אז אנשים הולכים יחפים על הים, שזה גם מדהים. אני יוצא לי כשבים, אני מסתכל על האנשים, יש אנשים הולכים, עם נעלי ספורט. באים להליכה כל יום, עם נעלי ספורט ומשקפי שמש, וקרמים. כלום, לא את האנרגיה מהשמש, לא מהאדמה, מים הם לא נוגעים. יש לנו גם בדרך כלל לזרוק מיני. בסדר, ניחא, שהתודעה קצת יהיה שקטה, לפחות הגוף יהיה מחובר למשהו טבעי. זה אני מבין, את עצמם הם לא סובלים. זה... שמתי לב מכל הבא, תראו. לא סתם, חקרתי, לא סתם, חקרתי. על... לא אמורה להיות לי בטן מפוחה, לא אמורה להיות לי בטן. הייתי כל כך הרבה התנאיות, כל כך הרבה אמונות. מגיל 3-4 קלטתי את זה. כן. לא יודע, כאילו, איך הגוף אמור להיראות. נכון. והגוף הוא כמו עץ. מה זה אומר? הוא לא שונה מעץ. כי גם הגוף לא מודע לעצמו כחפץ, נכון? אז זה בדיוק כמו עץ. אני לא יודע אם העץ מודע לעצמו או לא, זה לא משנה, רק כדוגמה. בסדר? אתם, אם תסתכלו על העץ, הוא לא מתווכח איך הענפים גודלים ואיזה צורה יש לו. יש, אם תסתכלו החוצה מהדק, יש שורה של עצים, עלים גלגלים כאלה, או קהים, בורדו. יש עץ אחד שהוא גדל ככה, בזווית כזאת. הוא, כל העצים גדלו ככה, הוא משום מה גדל ככה. אני די כל יום בא אליו, שואל אותו, מה אתה? הוא אומר, אני צריך להיות ישר, אני לא אמור להיות ככה, זה לא בסדר, הוא ממש מתוסכל. הוא פשוט גדל ככה. זה המציאות. אותו דבר הגוף, זה לא משנה, אנשים יכולים להיות, הגוף מעוות. אנחנו כאן אנחנו במחשבות שלנו. כן, אין בעיה עם זה. זה מה שהגוף צריך להיות ואיך שהוא צריך, מה שהוא צריך. הוא גם לא אכפת לו. זה המחשבות, ויש לחקור אותן. איזה מחשבות כואבות. לא, זה רק מחשבות לאמיתיות. כן, נכון. זה, אז זה, לא, אני רואה שהן לאמיתיות. אז הן לא יכולות להיות חוב. יש במה... נכון. הם העלו הרבה... הם העלו עצב. נתתי לזה לגיטימציה, העצב הזה. העצב הוא רק בגלל שהוא נמצא בפנים. הוא עולה להשתחרר. בסדר, אתה נמצא בתוך הגוף? לא, בתוך מאגר של זיכרון. משם הוא... חוקרים את זה, מחשבה לא אמיתית, והיא מעוררת דברים שטעונים בפנים, בשביל להשתחרר. זה גם עוזר לשאול את הגוף, מה הוא חושב על זה.
אבל זה מאגר כזה שאין סוף, או שתרוקן מתי שוב. הבעיה שאת יודעת יש. אולם איתי, אז זה לא משנה. בראש שכשאין יותר כאב, לא יצוף ולא יעלה. העצב, אימא? המצב, זה אותו דבר. עצב זה כאב. תסביר שוב על העצב שנמצא במאגר. מאגר העצב. יש בעצם גוף כאב. הוא נמצא במאגר זיכרון. והוא עולה, והוא מחפש עוד כאב. אז אם חוקרים והוא עולה ולא מגיבים לזה, אז זה משתחרר. אין רצון שזה יהיה אחר. לא שופטים את זה. זה אומר מאפשרים. ומה שעולה להיות, בשביל להשתחרר. זה אומר מאפשרים למזג אוויר. אני רק רואה את זה כמזג אוויר. למה אנחנו יוצרים את המלחמה הזאת עם הכאב? כי האגו רוצה הנאה ונמנע מכאב. אז כשהכאב עולה, הוא לא רוצה את זה. זה מלחמה. כשאני לא רוצה מה שאני נלחם. ומה שאני לא רוצה. ראיתי את זה פה, כשישבנו, והתחלתי להרגיש שזה כבר כואב לי הצוואר וכואבות לי הרגליים, ואז אמרתי, זה באמת משנה למי שאני באמת, זה משנה כמה זמן אני אשב. זה עבד בדיוק לשבריר שנייה, וזה עוד פעם התחיל. כן, גם לגוף לא שם, לא משנה. בשני הכיוונים אתם תלכו, זה לא משנה, לא לגוף ולא למי שאת. רק לתודעה. כן. התודעה היחידה שזה... יכולתי לראות את זה, אבל לא, היה קשה מאוד להשתחרר. זה לשבת עם זה. בלי לזוז. הרבה פעמים, כשזה עולה, יש פעמים שאני יודעת שאני נותנת לזה לצוף, כאילו, ולהפך עוד מעצימה תחושות, בשביל לתת למקום להשתחרר. זה צף לבד. ויש מקומות שזה אוטומטית כבר כל כך חזק, שזה בשנייה כאילו ישר, אל תחשבי על זה, זה ייקח אותך ל... את לא יכולה להתמודד עם זה כביכול. עוד לפני שאני מספיקה... אז אחרי זה לפגוש, אז ללא המחשבה הזאת מי אני? או מי אני ללא המחשבה? וללמוד לשאול את השאלות. נעצור רגע, או נשק.